ايام ناسي سرتا انا شباب بيسلي اسرائيلي بيسلي ياباني از لو بمت كرم لزي بيسلي زي بشوت نراه اوتا دوار אני יודעת שזה בטעם גריל וזה ביסלי בטעם גבינה זה לא באמת קוראים לזה ביסלי, נראה לי משהו אחר, משהו... זה לא ביסלי לא, אני יודעת, מה השם שלו, אתה יודע? קרי קרי טריפל צ'יז קרי קרי שזה אומר פריך? קרנצ'י קרנצ'י? כן קרנצ'י קרנצ'י פריך פריך, כאילו השמיעה של הקרנצ'יות כן אז יופי וקניתי את זה בקומביני של 7-11 ככה קוראים לחנות הנה פה יש לוגו שלהם אמרתי, אני חייבת לעשות השוואה מין קרנצ'יות ואריזה ועיצוב וכל זה מה שאני אהבתי בזה, בכוסות האלה אני ממש מתה על הכוסות האלה שעושים ביפן בנשנושים שלהם כי הם ממש נוחים זה כאילו תאכל פופקורן ונוח והכל רון מתרגש לטעם את זה והייתי רוצה שגם בביסלי יעשו את זה אז בוא ניתן תפתח ניתח את זה זה הלך לאיבוד, תביא שקית אחר לא, אין שקית אה, זה היחיד? כן קיבלנו ביסלי אחד אוקיי, אני רוצה לערוך להם ככה אוקיי, ככה זה נראה וזה הביסלי בטעם גבינה אני קוראת לזה ביסלי, אבל זה לא באמת ביסלי קרי קרי או משהו כזה וזה הישראלי וההבדל הם כאילו בעובי הוא קצת שונה יותר וזה יותר דק רון כבר אוכל את זה איזה זה? קרנץ' כבד מה כאילו חם אני אקח את זה אוקיי עכשיו עושים את זה טועמים את זה יש לו ריח חזק של גבינה יש לו קרנץ' ממש פריך, עדין ישר נשבר וטעים כן והיה לו ממש צ'יזי גבינה, אבל עדין גבינה, לא כאילו טעים מאוד אני חושב שזה גם יכול לעבוד כן אם יעשו ביסלי בטעם כזה כן, אז זה יהיה חלבים אני לא יודעת אם בארץ עושים נשמשים חלבים לא זוכרת אם יש אני ממש אוהבת את זה במיוחד הריזה היא ממש נוחה, קלה וכאילו ממש מלאה כמעט עד לפה ומצאתי בחנות עוד סוג של ביסלי כזה שנקראת פסטה סנאק וכמו שאת רואים יש קונכיות פסטה שזה נראה ממש מעניין כי נראה לי הקרנצ'י יהיה שונה תוכל לנשנס את זה רגע, אני רוצה שתטעם את זה וזה בטעמים נראה לי גבינה ופלפל ומאחורה יש כאילו עוד דברים ממש מלא מלא דברים יש גם וסאבי יש גם וסאבי אז נראה פה מלח, פלפל, וסאבי, קרמל ושמן זית, גבינה ופלפל אדום קראו לזה איטלקי אוקיי וקראו לזה פסטה סנאק איטלקי לא יש שיטה פותחים את זה מאחורה אוקיי, אריזה קצת יותר מסובכת אני עדיין מעדיפה את הכוס ומה, מה עכשיו? כך לא יודע, הרסתי את זה מה עשית? משהו לא בסדר, כי בסופו של דבר הרעיון הוא רק לפתוח כספית לא עובד, אה? לא בקיצר, העיצוב של הרזה על הפנים, אי אפשר לפתוח את זה וואו, אוקיי, יש כמה צורות אוקיי, אני רוצה להראות להם את הצורה הזאת, חכה יש את הצורה יותר מעוגלת כזאת ויש את הצורה הקונכייה וזה די ענק, זה ענקי הדברים האלה מה ניתן? וואה, יש לו המון ריח מה אני טועם? משהו לא טעים מה זה? מה אני טעמתי עכשיו? לא יודעת רק רגע אוקיי, אני הבנתי כל זה איטליאן פלייבר אולי אוקיי כן, כן היה לו אותו קרנצ'יות כמו הביסלי הרגיל של הישראלי לא, תביא ביסלי רגיל אני אקח את זה השוואה זה קצת יותר קשה יותר קשה, אוקיי, אני מנסה את הקונכייה, רוצה? מעניין אם זה אותו זה יותר קשה
הוא לא מגעיל, הוא כן ממכר, אבל יש לו סוג של משהו. לא, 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 לוקח רגע להתרגל לזה, והוא טעים. נכון. לוקח רגע להתרגל. יש לו טעם ויניגרי, מלח פלפל. אמרנו את זה פעם? אם אתם מנסים אוכל חדש, כאילו אוכל אסיאתי או יפני, ואתם הולכים על הטעם הראשון, על הביס הראשון, ואתם אומרים, או, מגעיל! זה לא נכון, אתם חייבים לתת לזה זמן. זמן, תנסו את זה כמה פעמים. כן. ואז תגידו שזה מגעיל. כן. כי בפעם ראשונה, כי אתם לא יודעים מה אתם אוכלים, כאילו, אתם לא רגילים לתבלינים ולטיבול של האסיאתים. זה עוד אחד? כן. זה היה לי מגעיל הביס הראשון, ועכשיו הוא דווקא ממכר. אה. יש לו, זה משהו, מה שתיים בו. האמת היא, שאהבתי. זה... הרגיל. אחי, אבל מהיפנים, זה... כן. או, מן, הוא טעים מאוד. ממש, הוא ממכר לרצח. ממש. הקרנצ'יות, הרזה, הכל מסתנף. זה קצת, הרסנו את זה. אוקיי, אנשים, זה סרטון קצר וחמוד של השוואה בין כל הביסר שמצאנו. היה קשה למצוא זה, כאילו. כשראינו את זה, אמרנו, כן, בוא נעשה סרטון בשבילכם. וזהו, אני מקווה שנהנתם, תודה רבה שצפיתם. אל שכחו לעשות לייק, לשתף תגובות, הערות, תשובות, תלונות פה למטה. אל שכחו להירשם לערוץ הפייסבוק שלנו ואינסטגרם וטוויטר. זהו, ג'נט! Star Wars Bento Box. יאה, חמוד, נכון? Star Wars Bento Box קטן. זה כזה יפני, צ'ופסטיקס, כל מיני דברים יפנים גיקים. כוסות יפות. מה, יש פה מלא דברים מגניבים?